ndatozvimvera ndatozvitaura nezita rajesu mariunoramba achiita mabasa makuru mariunozvigona mari usingashandi usingatotobhenga. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני נפעם מהתפילות האלה. תראו מה זה, איך הם מתפללים, באיזה דבקות. תראו את הימני, תראו את השמאלי, הכותל המערבי. על זה נאמר כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. תראו איזה התלהבות. תראה, אני באמת נפעם מהתפילה הזאת, בלי להתבייש, בלי לעשות חשבון. מדברים עם בורא עולם ליד הכותל המערבי, בטוח שתפילה כזאת בוקעת רקיעים. גם של שני גויים כאלה שמתפללים, יש בו חורל בזה גם כן. רואים כאלה ויותר, נראה את התנועות שלהם. איזה יופי, באמת אני מתפעל מהמראה הזה. לא מתייאשים, מבקשים. זהו, זה יכול להימשך ככה עוד הרבה זמן. אנחנו טעמנו טעימה קטנה מהם.